שלום לכם אנשים יקרים. אתם אולי טועים, למה יש לי פה דרקון קטנטן במי קרח? אז זהו, שלא רחוק מכאן, בלב ים, ביום הכי קר בשנה, הכל התחיל. או שהסתיים, זה לא משנה. מה שחשוב, שסיפור הילדות שלי עם אבא שלי מנחם יכול לתת השראה להרבה מאוד ילדים. אז כתבתי ספר על כך. אבא מנחם והדרקון האחרון בעולם. ונחשו מה? גורמי מקצוע אמרו שהמסר בו יכול לתת אמונה לילדים להתגבר על מכשולים ולחזק אותם. נו, הסתקרנתם? גם אתם רוצים ביחד איתי לעשות משהו טוב לילדים שלכם, או לתרום ספר למי שזה יעזור לו? כנסו ל-Head Start, הדרקון האחרון בעולם, וביחד נדפיס את הספר, נפיץ אותו ונעשה טוב להרבה ילדים. רגע, מה זה? למה יש פה שיער? כדור טניס? טוב, תצטרכו לרכוש את הספר ולהבין לבד. נתראה בקרוב ובואו ביחד איתי. בואו נעשה משהו טוב. הדרקון האחרון בעולם, ב-Head Start, עכשיו. נתראה בקרוב.